נתניה, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל, תודה רבה לאישה, לאימא, גליה, שארגנה את השיעור הזה ממש ככה, לפני סגרו את המקום הזה פה, לדעתי לפני יומיים או שלושה ימים. אז קודם כל, אשריה שככה בכזו מהירות, ככה התארגנה לשיעור שכולו לעילוי נשמת אדי, שנשמתו תהיה צרורה בצרור החיים, נשמת ארתור בן בלה, אליעזר בן תמרה, בירור בן פורים, שושנה בת גשי, מקס בן מסעודה, יוסף בן חביבה, אלפסי, ולנשמת כל הנשמות שמי שנקדיש להם את השיעור הזה בסוף השיעור. קהל קדוש, שיעור מיוחד, שיעור שאני הכנתי אותו ושדרגתי אותו במיוחד לדור שלנו, לתקופה שלנו. ולמה? האמת שבאתי לפה עם שני שיעורים אחרים, לא לפה, בכללי, חשבתי שאני אדרוש פה שיעור אחר. הכנתי שני שיעורים, אחד זה שלושה דברים צריך כל אדם, שזה אישה נאה, דירה נאה, כלים נאים. שיעור שהכנתי אותו, דרשתי אותו מקודם ברמלה שהייתי, לא מצולם, אבל אני לא אדרוש אותו פה. השיעור השני שהכנתי זה שיעור על מה מחזיר את האדם בתשובה, גם את זה אני לא אדרוש פה. אני כן אדרוש את השיעור השלישי שהכנתי, וזה שיעור שלצערי אני פוגש את זה הרבה, ואני שומע על זה הרבה, ואני רוצה לא לשמוע את זה אף פעם ממכם. כי כשאתה שומע בשורה רעה ממישהו, אז אתה מצטער איתו, קשה לך בשבילו, ואתה אומר, טוב, איך אני אמנע את הצרה הבאה לשמוע ממישהו אחר? אז בוא נדבר על זה כדי שנמנע את זה מאחר לפקוט על זה. על מה אני מדבר? נתניה. אומר רבי נחמן מברסלב, אומר ידע כל בריאה, כל אחד, באשר נשמה ורוח אלוקה בפנים בו, כל אחד שהוא פה שידע, כל אחד שיש בו אלוקים, אלוקות, כל אחד שהוא יהודי שידע, שעצם קיומו במקום אשר נמצא הוא, במקום שאתה עכשיו נמצא בו, איפה שלא תהיה, במקום הכי שאתה נמצא בו, הכי טוב, במקום אשר נמצא בו, שנמצא בו, בטובו, במקום הטוב שאתה נמצא, ידע האדם שחסדי שמיים גדולים עליו. איפה שאתה לא נמצא, תדע, זה חסדי שמיים. הולך לך טוב בביזנס? תודה רבה להשם. יש לך זוגיות טובה עם אשתך? תודה רבה להשם. יש לך ילדים טובים, לא עושים בעיות? תודה רבה להשם. יש לך אישה שעושה לך כבוד? תודה רבה להשם. יש לך אישה שמטורפת עליך, לעולם לא תריב איתך? תודה רבה להשם. אתה יוצא החוצה, יש לך אוטו חדש שאתה מניע, אין בעיות? תודה רבה להשם. לא, זה לא שיעור על תודה, אומר רבי נחמן. זה לא שיעור עכשיו ללמוד איך להגיד תודה. אומר רבי נחמן, רק להגיד לך בתחילה, שכל מקום שאשר אתה נמצא בו, תדע חסדי שמיים הם. זה חסד השם. שמה לא יחוש או יכניס בליבו, שבאשר נמצא במקום טוב הוא, טוב הוא מבני אדם אחרים אשר עומדים מולו. זה שעכשיו זכית שיש לך, אף פעם אל תחשוב כי אתה יותר טוב ממישהו. זה שעכשיו ברוך השם, השם נתן לך, אל תחשוב שנתן לך כי אתה יותר טוב ממישהו. כי יש לך זכויות של אבא, זכויות של אמא, יש לך את הזכויות של המעשים שלך, יש לך כאלה זכויות שברוך השם אתה נמצא במקום הטוב הזה. כי אין איש יודע את אשר מצפה לו ביומו, ככתוב, ביומו ייתן שכרו. אתה לא יודע מה מצפה לך עוד שנייה אחת. אתה לא יודע מה מחכה לך עוד רגע. לכן ימנע כל ימי חייו מלשפוט ולפסול בני אדם. שמה יכניסו לשם הקדוש ברוך הוא בורא עולם. אף פעם אל תחשוב כי לך יש ולא אין. כי אתה קיבלת והוא לא. כי אתה הצלחת והוא נכשל. אף פעם אל תחשוב כי לך מגיע כי אתה יותר טוב. זה חסדי שמיים עליך. כי אם יפסול, כנאמר הפוסל, במומו פוסל.
והשופט בני אדם אינו שופט בני אדם, אלא את בניו של האדם. כשאתה שופט בני אדם, אתה לא שופט אותם. לא שופט בני אדם, אתה שופט את בניך, את בני בני אדם, את בניו שלו. למה הגעתי לשיעור הזה, מרצ'וק? אני יוצא משיעור השבוע. אתמול הייתי כפר, פתח תקווה, כפר סבא, תל אביב. אוריאל שקיה הייתי. יצאתי מאחד השיעורים, אני לא יכול להגיד מאיזה שיעורים, כי לא נעים לי מאותו אחד שורא את השיעורים שלי. והוא אומר לי, הרב, אני שומע אותך הרבה שיעורים, ואני רוצה להגיד לך שחבל ולא הכרתי אותך שהייתי בכיתה א'. אמרתי לו, למה? הוא מספר לי משהו שזה החריד אותי. הוא אומר, יש לי איזה בחור בשכונה שאני גדלתי בה, שהבחור הזה היה מלווה כסף בריבית לאנשים. היה מלווה כספים. והוא כל החיים אמר, שלא ימות המלווה הזה, כך הוא אמר, שלא ימות המלווה הזה, אריאל תקשיב אהוב שלי, כך הוא אמר לחברים שלו, שלא ימות המלווה הזה. אני לא רוצה שהוא ימות, למות זה קל. אז פעם אמר לו חבר שלו, מה אתה רוצה שיקרה לו? הוא אומר, אני רוצה שישאר על כיסא גלגלים. הוא אומר, אני הייתי כל כך כועס על המלווה הזה, הרס את השכונה, גמר את האנשים, אנשים תלו את עצמם. הוא אומר שכל החיים אני אכלתי לו, שלא ימות, שיהיה על כיסא גלגלים. אומר הרב, ברוך השם הקדוש ברוך הוא הביא לי ארבעה בנים. ויש לי בן אחד שכבר שנה, עוד מעט שנה, יושב על כיסא גלגלים. אמרתי לו, למה? אומר לי, כי אני קיללתי את הבן שלי. אני אכלתי לבן שלי להיות נכה על כיסא גלגלים. אמרתי לו, למה עשית את זה? הוא אומר, בלי כוונה. פשוט לא ידעתי שהבן שלי בגיל 18 התחיל להלוות בריבית. הוא אומר שאני קיללתי את הבן של ההוא, קיללתי את ההוא לפני כמה עשרות שנים. לא ידעתי שאני מקלל את הבן שלי. כי הבן שלי לא ידעתי שהוא היה מלווה בריבית. הוא נהיה מלווה בריבית, לא ככה חינכתי אותו. אבל אני זוכר שקיללתי מישהו שיהיה כיסא לגלגלים, את המלווה בריבית ההוא. והבן שלי נסע על קטנוע באיזה מקום, נכנס באיזה מסעית, הוציאו אותו מהמסעית עם ניסור, ניסרו לו את הרגליים מהמסעית. הבן שלי יושב בלי רגליים על כיסא. הוא אומר, מה שהבנתי מהשיעורים שלך, שאני קיללתי את הבן שלי. לכן אומרת הגמרא, אל ישפוט בני אדם, כי אשר לא את אותם שופט. לא אותם אתה שופט, את עצמך אתה שופט. אתה לא שופט אחרים, את עצמך אתה שופט. שנאמר הפוסל במומו פוסל. ולעולם לא יראה אדם בטוב את עצמו יותר מאחרים. כי ידע מהיום, ידע אחרי השיעור הזה, חסדי שמיים הכל. זה הכל חסדי שמיים. אתה הצלחת, אשריך. אשריך שאתה הצלחת. יש כאלה שלא הצליחו. אתה יותר טוב? אתה צוחק עליו? אתה תראה את מה שצחקת עליו בבית שלך. יצאתי משיעור בחולון, אמר לי מישהו, וואלה, אתה לא יודע כמה אתה צודק, הרב, יכול להיות שבגלל זה הבת שלי לא נקלטת? אמרתי לו, למה? אומר לי, כי יש לנו איזה אנשים, זוג, שכבר 13 שנה אין להם ילדים. ואני כל הזמן אמרתי, לא סתם השם לא מביא להם ילדים. לא סתם, מגיע להם שאין להם ילדים. אמרתי, למה אמרת את זה? הוא אומר, כי בעלה, הבחור הזה, היה גונב מאנשים, פורץ לבתים. הוא היה אחד שמתעסק בגנבות. תמיד אמרתי, השם לא נותן להם כי הם גונבים מאחרים. אמרתי, אבל למה אתה אומר את זה? מה, אתה אלוקים? מה, אתה חשב כלכלי של הקדוש ברוך הוא? לא הבנתי. אומר הרב, הבת שלי גם כבר כמה שנים, לא בהיריון. אמרתי לו, למה? אומר, אחרי השיעור שלך הבנתי למה. הוא אומר, אני לא רוצה להגיד לך, לצערי אומרים שהחתן שלי עקץ אנשים בצ'קים. נתן צ'קים שחוזרים עם איזה, על שם של איזה קוף, הצ'קים חזרו. אמרתי לו, תראה מה זה, אתה איכלת לאדם גנב, אמרת טוב שאין לו ילדים. תראה למי איכלת, לבת שלך את זה.
כי הבעל של הקץ או קץ, אז אין להם ילדים. לעולם, אומר רבי נחמן, ירגיל את פי ולשונו ויחוש תמיד בליבו, וישים במחשבתו, לא לשפוט בני אדם. אל תשפוט אנשים. אל תאחל להם איחולים. כי אתה לא יודע שאתה מה שאתה שופט ואתה מאחל, אתה מאחל לעצמך. אתה מקלל את עצמך. ברוך השם, אריאל, שאתה מצליח, שתצליח עד 120. אתה טוב לך, שתבח שמו לעד שטוב לך. אל תחשוב שטוב לך כי אתה עושה טוב. זה שאתה עושה טוב, תדע בעצמך. תמיד תגיד, מה שטוב לי זה חסדי שמיים. אף פעם אל תגיד, אני יותר טוב ממנו כי יש לי ואין לו. אף פעם תחשוב, אני קיבלתי כי מגיע לי, הוא לא קיבל כי לא מגיע לו. הוא לא קיבל כי יש לקדוש ברוך הוא חשבון אחר. אל תעשה חשבון של הקדוש ברוך הוא. זה מה שאומר רבי נחמן. הפוסל במומו פוסל. אני סיפרתי את זה פעם, פעמיים אולי. על אותו בחור שראה איזה ילדה ותמיד קילל אותה. קילל אותה על מה שהיא עושה. היה מאחל לדברים רעים. הייתה ילדה קצת רעה, מופרעת. היה מקלל את הילדה הזאת. והוא יש לו הרבה ילדים, נולדו לו. ואחת מהבנות שלו הייתה מופרעת. ובסוף מה שהוא קילל את האי, הוא בעצם קילל את הבת שלו. מפה אומרת הגמרא, ילמד אדם עצמו תמיד בלשונו, לא להרגיל את פיו לכללה. אל תשפוט, אל תקלל. אל תאחל לאנשים שום דבר רע. כי שאתה מאחל להם, אתה מאחל לעצמך. אתה לא יודע מה יקרה מחר. מישהו יודע מחר, יבטיח לך שהילדים שלך, מי הם יהיו, מה הם יהיו? מישהו אמר לך מחר שהבת שלך תהיה הכל בסדר? הגמרא בשבת אומרת, דע לך סנה, לחברך לה תעביד. בארמית, בעברית, הכוונה, מה ששנוא עליך אדם, אל תעשה לחבר שלך. אתה שונא שעושים לך? אל תעשה. תמיד אני בא לאנשים, אני אומר לו, למה אתה מדבר ככה? למה? למה? למה אתה מדבר ככה? אם זה היה הבן שלך, היית רוצה שידברו עליו? לא, מה פתאום? אז למה על הבן של מישהו אחר כן? למה יש לך רע בלב תמיד לדבר רע על אחרים? מה שהיום דיברת על אחרים, מחר ידברו על הילדים שלך רע. אתה חושב, אתה יודע מה יקרה מחר? יש אדם יודע מה יוליד יום? איך אתה מרשה לעצמך לשפוט מישהו? לדון מישהו? מה, אתה שופט? אתה מלך העולם אתה? מי אתה בכלל? אומרת הגמרא, ברגע משתנים חייו של האדם. חס ושלום לא עלינו. לא עלינו. טלפון אחד בן אדם מקבל. החיים שלו השתנו 180 מעלות. אתה יודע מחר מה יכול לקבל טלפון אתה? מישהו פה יודע מכולנו פה מחר איזה טלפון יכול לחכות לו בקו השני? מישהו מבשר אותו איזה בשורה? אתה יודע? מי אתה שתשפוט אנשים? מי אתה שתדון מישהו? מי אתה שתהיה השופט? שופט כל הארץ! הוא השופט, יעשה הוא משפט, אתה שופט. לכן אומר רבי נחמן מברסלב, וקליקותי מוהר"ן אומר, קורא הקדוש ברוך הוא לאדם ואומר לו, בוא אליי פלוני, בוא אליי, בוא אליי, בוא לפה. תראה, אני מראה לך עכשיו סרט. אני מראה לך את הסרט הזה, דימה, אהוב שלי. אני מראה לך את הסרט הזה, תראה את הסרט, מסתכל על הסרט, אומר לו, נו, אם אתה היית אני, איך היית דן אותו? איך היית שופט אותו? אומר לו, מה, הולך ככה עם אישה נשואה הלך? הלך עם גויה? תחתוך אותו! תקרא אותו! אני אם הייתי אתה אבא, הייתי גומר אותו! הוא אומר, הבנתי אותך. רד למטה. יורד לעולם הקדוש ברוך הוא מנסה אותו בניסיון של גויה ואשת איש. הוא נופל בניסיון, אומר לו השם, אני הענשתי אותך. לא הענשתי אותך. אתה הענשת את עצמך. שאדם מאחל, שופט, מאחל למישהו משהו, לא מאחל למישהו, הוא לעצמו מאחל. שאדם שופט מישהו, לא שופט אותו, הוא שופט את עצמו. אתה יודע מה יהיה איתך מחר? אתה יודע מחר מה יהיה עם הילדים שלך? אתה יודע מחר מה החבילה שתהיה לך? מה הניסיון שיהיה לך? מה, אתה יורד על אנשים כי הם לא טובים כמוך? כי הם לא הצליחו כמוך? כי הם חס ושלום נכשלו? אתה היית בניסיון שלו?
אומרת הגמרא, אל ישפוט אנשים לעולם, כי מי ששופט את עצמו שופט, וזה יחזור אליו. לכן מה יעשה אדם יהודי שנשמה ורוח, רוח השם בו, יהיה מתפלל על בני אדם. כמו שאמרה ברוריה לרבי מאיר בעל הנס, אומרת הגמרא, רבי מאיר רואה אנשים, עושים שטויות, עבריינים. אומר, איתמו, איתמו אחותים. אומר רבי מאיר בעל הנס, הלוואי ימותו. העבריינים האלה ימותו. פושעים אלה. הרסו את כל השכונה, כל היום צרחות, מוזיקה, חפלות בשבת, נמאסתי מהם. הלוואי הם ימותו, אמרה לו ברוריה הצדיקה. רבי מאיר! לא כך לימדנו התורה. אתה לא אומר נכון, רבי מאיר. אתה טועה. למה אני טועה? אומר איתמו, חטאים. לא חוטאים. אל תאחל להם למות. תאחל לחטאים שלהם למות. שהם יחיו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהם ימותו. הקדוש ברוך הוא רוצה שהם יחזרו בתשובה. אתה יודע מחר מה הם הילדים שלך? אתה יודע מחר מה הם הבנים שלך? אומרת הגמרא, רבי מאיר, קודש קודשים. כולם מתפללים, עומדים אצלו. רבי מאיר קבור עומד. אומרת הגמרא, מה רבי מאיר איך להם? איתם מוחותים. תמותו. אומרת הגמרא, זכר, לא חיכה הקדוש ברוך הוא שקבר את שני בניו בשבת קודש. מתו לו שני ילדים. מי? לא אנחנו. רבי מאיר בעל הנס. אתה קיללת את הבנים שלי, אומר השם, שימותו? היית צריך להגיד להם שהחטאים ימותו. מתו לו שני בנים. לכן ירגיל עצמו אדם לעולם. אל יקלל, אל יאחל, אל ישפוט. שמה מאחל, הוא מקלל, הוא שופט את בני ביתו. יושבות נשים בשבת קודש. וואלה, תאכלי. תאכלי אוכל. לא, היא אוכלת בני אדם. תאכלי, יש דגים, קושקוש. יש בשר, יש סזה, יש פירשקי, יש דושפרה. לא, היא כל היום לועסת את כולם. תאכלי, אולי תסתמי את הפה, תאכלי. היא הבטטה, תאכלי. לא, היא אוכלת, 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 ולא אוכל. בני אדם אוכלת. אומרת הגמרא, אשרי מי שממלא את פיו במאכל, ולא ממלא את פיו במאכל בני אדם. אם אתה רואה שיש לך בעיה בפה, או תישן או תאכל. כי ככה תסתום את הפה שלך, תעשה לעצמך טוב בעולם. עכשיו סיפר לי במשפחה קרוב שלי. אמר לי, תראה מה זה. תודה רבה, אוריאלצ'יק. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. סיפר לי עכשיו קרוב משפחה שלי. אומר לי, כל כך כואב לי, כל כך כואב לי. אמרתי לו, מה כל כך, מה קרה? אתה רק שמועות רעות יש ממך, אמרתי לו. ממך אין בשורה אחת טובה, כל טלפון שלך זה משהו רע, מה קרה? לא, הוא אומר, הרי צריך לעזור, זה משלנו. הוא אומר, אתה מכיר את פלוני אלמוני? אמרתי לו, בטח שאני מכיר, גדלנו ביחד. לא, גדול מני בכמה שנים, אבל... הוא אומר לי, כמה אימא שלי, הוא מספר לי, המשפחה שלי, מספר לי, כמה אימא שלי, כמה הייתה אומרת לו, חוות, מספיק לדבר על אנשים, מספיק לדבר על בחורות. כל הזמן היה אומר, ענה, סטק, ענה, תקאיה, ענה, היא כזאת, היא ככה, היא גולש, היא מטיילת, היא כתתדה, היא פפפפה, היא תתתה, היא כל היום, מי שאתה לא אומר לו, כל היום מלכלכת על כולם. לא הייתה בפה שלו צדיקה אחת. כולם עובדות במוחות מזון. זה משוגע. מראצ'יק, אומר לי, קלינוס רבי, כמה אמא שלי הייתה אומרת לו, חוותית, מספיק. אתה כל הזמן מדבר על אנשים. אתה כל הזמן, כולם אצלך, אומר, מה, את לא מכירה, אני מכיר, מה, אני יודע עם מי הייתה, אני יודע עם מי, אני יודע מה עם מי, מי, מה, מי, מי, מה. הקדוש ברוך הוא נתן לו בת אחת. אחת נתן לו בת, יש לו שני, לא משנה, ובת אחת. בת אחת. בת אחת. הולכת עם גוי.
פעם שנייה בחיים הולכת עם גוי. ילדה בת 18. הולכת להתחתן עם ערבי. מה חשבת? אומר השם, אתה תדבר על הילדים שלי, על הבנות שלי, ויצא לך איזה בת צדיקה, תרקוד לך לסגינקה. היא תרקוד לך לסגינקה עם מוסלמים. עם חרבות. למה אתה שפטת? אתה רע דיברת. תפסיק עם הפה שלך. לכן אומרת הגמרא, במיוחד בחודש אלול, החודש הזה. בחודש הזה, חודש הרחמים והסליחות, אדם ירחם על עצמו. במה? בזה שיבקש סליחה על הפה שלו. על זה שהוא כל הזמן איחל, דיבר וכילל בני אדם. תפסיק. אומרת הגמרא, כל המקלל, כל המאחל, כל המדבר, לא מאריך ימים. תראו, מקלל זה מם. מדבר זה מם. סליחה, מקלל, מאחל. מדבר, מקלל, מאחל. אתה מקלל, מאחל ומדבר. אתה מדבר עליו, אתה מקלל אותו, אתה מאחל לו. שלושת המתחילים במם. מם כפול שלוש בגימטריה, כמה זה? 120. אומרת הגמרא, לא מאריך ימים. אתה לא תגיע, לא תגיע אפילו לחצי, אפילו חצי, לא תגיע אפילו לגיל 60. אתה לא תגיע. כי כל הזמן אתה רק מדבר על אנשים. נתניה, אם יש דבר בחיים שאני רוצה שתיקחו על עצמכם אחרי השיעור הזה, אל תדברו על אף אחד. אל תאכלו לאף אחד רע. אל תגידו רע על אף אחד. רוצים להגיד משהו? שהקדוש ברוך הוא ייתן להם רק טוב. שהקדוש ברוך הוא יראה להם את הדרך. שהקדוש ברוך הוא יציל אותם. שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותם בתשובה. למה? אתה לא יודע מחר מה שיכלת לו יכול ליפול בבית שלך. ומה שיכלת לו ייפול, אתה תאכלת לבית שלך. סיפר לי רבי אחד. אמר לי שהייתי צעיר, הפחדתי אנשים, עשיתי טעות. הוא היה באיזה בית של מישהו, אז אמר לי מישהו, מה אין לך מזוזות? הוא היה באיזה בקפקז. אז הוא היה מתחיל. אז הוא אמר בקפקז, מישהו אמר אותי, אין לך מזוזות? אמר לו, לא. הוא אומר, מי שאין לו מזוזות בבית, הילדים שלו ייפלו על הראש. אמרתי לו, אבל למה אמרת ככה? הוא אומר, רציתי שיכניס מזוזות, רבנו. אמרתי, כוונה טובה, אבל תראה מה אמרת לו. הוא אומר, כן, אמרתי לו, מי שאין לו מזוזות ייפול על הראש. אמרתי לו, ומה, למה אתה מספר לי את זה? אומר, לחזק אותך. הוא אומר, יום אחד אני עשיתי, שמעתי שיעור תורה, הוא היה מתחיל, ואז הוא שמע שיעור תורה על עניין שלפני ראש השנה בודקים מזוזות, לפני כיפור עושים בדיקת מזוזות. הוא אומר, ואני הבאתי את המזוזות שלי מהבית, את כל המזוזות הוצאתי, והייתי בבית, לא שמתי לב שהייתי חודש בלי מזוזות. הוא אומר, ויום אחד הבת שלי הקטנה במקלחת החליקה, בום, קיבלה מכה בראש. אומרת התורה, אתה מה, אתה מוציא מהפה שלך ברית קרוטה לשפתיים. מה אתה מוציא מהפה שלך? אתה לפעמים לא שם לב. מה שאתה מוציא יצא אצלך בבית, תפסיק. תפסיק. לכן אומרת התורה, כמה אדם צריך להיזהר בפה שלו. כמה אדם צריך להיזהר במה שהוא מאחל, במה שהוא מדבר, במה שהוא מקלל. לכן אומרים רבותינו, טוב לו לאדם שירגיל את פיו, שיהיה אפר בפיו, ולא בגלל פיו האפרו יחסהו. עדיף תשים חול בפה, מאשר שהפה שלך יביא אותך לחול מהר. כי מה שורק את האדם זה פה. חיים ומוות ביד הלשון. קהל קדוש, נתניה. אני אגיד לכם משהו. יש פה אנשים, גליה, ילנה, מילנה, כל המשפחה שלנו פה, השתבח שמו לה, דימצ'קה, מרת, אמנואל, אריאלצ'וק, אוריאל, רנצ'וק, אהוב שלי גם, חלק מהמשפחה שלנו פה. מרת, אני אגיד לך משהו. הבן דוד של אורלי הצדיק. אני אגיד לך פה משהו, אדם, תקשיב, אהוב שלי.
השיעור הזה כולו, נכון, הקדשתם, התארגנתם, אבל כולו לאבא שלך. אני אגיד לך משהו ככה באופן אישי. אני את אבא שלך הכרתי בדיוק לפני 9 שנים. בבית של דימה, של מרת, של ולרה, של רוברט. כל שיעור הוא היה מגיע. כל שיעור הוא היה משתתף. אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו, אדם. הוא היה הבן אדם היחיד בשולחן. כולנו השתבח שמו לעד ישבנו, הוא היה הבן אדם היחיד שאף פעם לא צייץ מילה. הוא לא היה מדבר. לא היה מצייץ. לא היה מצייץ. מילה. כולם היו שואלים, אומרים, באמת, ילנה, ככה? הוא היה יושב, עושה ככה בזקן שלו, שומע, יושב בצד, לא מצייץ מילה. מילה לא מצייץ. אני אספר לך משהו שאני אף פעם לא סיפרתי, לא לך, לא לאמא שלך. אספר לך משהו. יום אחד, אצל מרת, אחרי שיעור, יצאנו אני ואבא שלך למרפסת. הוא אחד שלא היה, אם אמא שלך לא הייתה מבקשת שאני אדבר איתו, הוא לא היה מדבר. ויום אחד יצאתי איתו למרפסת אצל מרת, אני לא אשכח את זה. זה, אני חושב זה היה לפני זה, אולי שנה אחרי שהכרתי אותו. לפני 8 שנים. הוא אמר לי איזה משפט שהיה חרוט אצלי, אבל אף פעם כאילו אני לא קישרתי את זה. והוא אמר לי, הוא שאל אותי איזה שאלה, אני אמרתי לו איזה משהו, שאלתי אותו, הוא ענה לי. והוא אמר לי משפט יפה מרת. הוא אמר לי, בחיים, אם יש מישהו שעושה רע, זה בן אדם לעצמו. זה מה שהוא אמר לי. הוא אמר לי, אם יש בן אדם שעושה רע לעצמו, זה בן אדם עושה לעצמו רע. אני יודע את זה, הוא אמר. אני אף פעם לא הבנתי כמה עמוק המשפט הזה שהוא אמר לי, 8 שנים אחורה. הוא אומר, הכי רע בן אדם עושה לעצמו. כשאני הכנתי את השיעור הזה, אז נזכרתי בעדיק. אמרתי, איך אני אביא משהו שאני זוכר ממנו הרבה? לא היה שיעור תורה, אלא אתה יודע מה, זה היה מבריז, דימה היה באירוע, מרת יום אחד לא יודע מה, בא, ילנה אמרה, הוא היה רוצה לבוא, רבי, הוא לא בא, בסדר. היה אחד שלא היה מבריז משום שהוא ראשי מדי, זה היה עדיק. הוא לא היה מבריז. הוא תמיד, לא משנה איפה הוא היה, מה היה, עבד, לא עבד, לאן הלך? היה בא לשיעורים. ומשפט הזה הוא חקוק לי בראש. אני מאמין שגליה מכירה את המשפט הזה יותר ממני. הוא תמיד אומר, מי שעושה רע לבן אדם זהו לעצמו. אני רוצה להגיד לך כמה המשפט הזה נכון בחיים. אין מי שעושה רע יותר לבן אדם מאשר הוא לעצמו. דעו לכם. אני את השיעור הזה חילקתי. חצי עברנו ביחד. את החצי שיעור שעברנו, אני עכשיו שם בצד. החצי שיעור הזה, הוא נקרא, אל תשפוט, אל תאכל, אל תפסול, אל תדבר. אבל בחצי שני של השיעור שלי, אני רוצה לדבר על משהו טוב. עכשיו דיברנו על משהו רע שאסור לעשות. זה, קראתי לשיעור הזה, סור מרע ועשה טוב. אני רוצה בחצי שני לדבר על משהו טוב. אני רוצה לדבר על איך נצא מפה, לא רק לא מדברים, לא רק לא מקללים, לא רק לא מאחלים. איך נצא מכאן מבורכים? ועל זה כותב רבנו הקדוש. אומר, כל הרוצה להביא ברכה על עצמו, יכניס את ברכתו על לשונו. איך אדם מביא ברכה על עצמו? אמרנו, מקלל, מקלל את עצמו. איך יביא ברכה על עצמו? ישים על לשונו. ומה ישים על לשונו? מה יהיה על הלשון שלו? שנאמר, תורת חסד על לשונה. יש ספר משלה. שמה יש את המזמור, בלמד א', מזמור אשת חיל.
שם נאמר תורת חסד על לשונה. שואלים רבותינו, מה זה תורת חסד על לשונה? מה זה תורת חסד על לשונה? למה, יש תורה שהיא לא חסד? כל התורה זה שנעשה חסדים. לא, התורה גם מדברת על דין. יש גם דין, אבל יש גם חסד. אבל למה תורת חסד על לשונה? מי יודע לענות לי על זה? ומפה נתחיל את החצי השני של השיעור. מי יכול להסביר לי מה הפירוש של המילה תורת חסד על לשונה? מה, מה, מה הפירוש? תורה של מה? יפה, אבל זה לא התשובה. מה, מה, מה התשובה? שמה? יפה מאוד, תמיד מדברת טוב. תשובה אחת יפה, יפה מאוד. יפה מאוד, הלאה, תשובה מצוינת. זו תשובה, תשובה אדוקה. מה עוד התשובה? מה זה תורת חסד על לשונה? שמה? שכל התורה עומדת על לשון שלנו. תשובה מדהימה, יפה מאוד. הלאה, נוצא את התשובה, את התשובה שאני מחפש. חיים, יפה מאוד, יפה מאוד. הלאה, מצוין. מה התשובה שאני מחפש? יש לכם כמה שניות. מה זה תורת חסד על לשונה? מדובר רק על האישה? לא? נכון שהוציאו מזה את אשת חיל, אבל תורת חסד על לשונה. מי זה תורת חסד על לשונה? נשמה. אה? הנשמה, יפה מאוד. יפה מאוד, יפה מאוד, יפה מאוד. רבותיי, רבי נחמן כותב, מי שרוצה לתאר את הנשמה שלו, מי שרוצה לעשות מקלחת לנפש שלו, מי שרוצה לעשות דוש, אמבטיה, מקווה, ואין עכשיו מים, גם אם יש מקווה לנפש שלך, אומר, תתחיל לדבר טוב על בני אדם, שתמיד יהיה תורת חסד על לשונה. שאם אומרים לך על מישהו משהו, תמיד תחפש איך לרחם עליו. איך לעזור לו שיפסיק לעשות את הרע. איך להוציא אותו מהמקום החשוך שלו. איך לבוא לעזור לו. לצורך העניין, דוגמה של רבותינו. אומר המדרש, נכנס אדם לבית האסורים, בצוהר, כן, בית האסורים. אנחנו מברכים כל בוקר, כן, מתיר אסורים. נכנס אדם לבית האסורים, הרעים שבעיירה, הרעים ששמה יגידו, איזה רשע הוא, כמה רשע הוא, אוי לו ואוי לבניו. הרעים מה יגידו? זה רשע, טוב שקיבל עונש בית האסורים, והילדים שלו רעבים, מגיע להם, אבא שלהם כזה, וזה וזה וזה. זה לא תורת חסד. אומר המדרש, ומה היא תורת חסד הלשונה? שיבואו בני עירו של אותו אחד שנכנס לבית האסורים ויגידו, אוי לילדים שנשארו בלי אבא, שבגדר יתומים הם, ובמה יכולים אנחנו לעזור לאותו האיש? איך נעזור? לא לילדים. תראה מה נאמר, לאותו האיש. לא אומרים בואו נעזור לילדים במדרש, בואו נעזור לאותו האיש. למה? נכון הוא בבית האסורים, אבל גם ככה הוא מצטער והוא גם ככה משלם עונש כבד. אבל זה שעכשיו הוא יושב שם והוא יודע, אני לא יכול לפרנס את הילדים שלי, לילדים שלי אין מה לאכול, הכאב שלו יותר גדול מכאב של הילדים שלו שאין להם מה לאכול. לכן אומר המדרש, לעזור לאותו האיש, שזה תורת חסד על לשונה. אתה רואה אדם שעכשיו נפל, אל תגיד למה הוא נפל, אל תגיד טוב שהוא נפל, אל תגיד מעניין למה הוא נפל, לא, אני יודע למה הוא נפל, סיפרו לי למה הוא נפל, טוב שהוא נפל, מי אתה בכלל? מה אתה צריך לעשות? לחשוב, רגע, הוא נפל, איך אני מרים אותו? איי, מסכנים, יש לו ילדים, איך אני מרים אותם? איך אני עוזר לילדים שלו? איך אני עושה ככה שכולם ירחמו עליו? טוב, מסכן, הוא גם ככה נפל, גם ככה הם בוכים בלי אבא. לפחות שיהיה להם מה לאכול ולשתות, נעזור להם. זה אומרת התורה, תורת חסד הלשונה. מה מיד בא? מה מיד הפסוק בא? צופיה, הליכות ביתה, ולחם אצלות, לא תאכל. אומר, אם אתם תהיו כאלה, תורת חסד הלשונה, מיד צופיה, הליכות ביתה. מיד תראה שלילדים שלך יש הכל מהכל. מיד תראה שיש להם לחם, אוכל. למה? אתה לא השארת את הרעב הזה רעב. אתה לקחת את הרעב ואתה אכלת אותו. יש דרגה נמוכה בכל היהדות. דרגה נמוכה מאוד. מה הדרגה הנמוכה? שיהודי לא מכאיב, לא מצער ולא מחסיר.
אני לא עושה לך צער, אני לא מכאיב לך, אני לא מצייר אותך. זה דרגה נמוכה ביהדות. אם אני מצייר אותך, זה כבר ירדתי דרגה. כבר הבאת היהדות. דרגה נמוכה ביהדות. אני לא עושה לך כואב, לא עושה לך לבכות. אני גם לא לוקח ממך מה שלא מגיע לי, אני לא מצייר אותך, לא מחסיר ממך. זה דרגה נמוכה. יש דרגה גבוהה ביהדות. אם חסר לך, אני משלים. אם כואב לך, אני מרפא. ואם צער לך, אני משמח אותך. גם זה לא ממני. ממישהו אחר, אני אטיב איתך. זה תורת חסד הלשונה. מה אכפת לי מה קרה, לא קרה? מה אני שופט? אני הייתי שם, אני יודע מה הסיבה. אני יודע שורה תחתונה, הילדים האלה בלי אבא. התקשרו לארגון שלנו, אני חושב שלשום, התקשרה מישהי למזכירה שלנו, אומרת לה, בוכה, יש לי שני ילדים, אני גרה בדרום. הנה, השיעור הזה מצולם, מי שירצה לעזור למשפחה הזאת, משפחה שגרה בסדרות, מי שירצה לעזור למשפחה, בין מאיפה שהוא נמצא, אני אתן לכם פרטים, ישירות שלה. ישירות של המשפחה, תעמדו איתה על קשר. מתקשרת גליה בוכה, מה קרה? בעלי נכנס לבית סוהר. קיבל הרבה שנים בבית האסורים. למה את בוכה? אבל קשה בלי בעלי. לא רק על זה אני בוכה, למה את בוכה? אין לי שקל אחד להכיל את הילדים שלי. ישר אמרתי, אני מקווה שלא שאלתם למה נכנס, למה לא נכנס. אוי ואבוי לכם. למה נכנס לא מעניין אותי. איך מוציאים את הילדים שלו מהברוך הזה שאין להם אבא, זה מעניין אותי. על זה צריך לחשוב. זה אומר רבי נחמן, זה תורת חסד הלשונה. אל תסתכל על הרע ששמעת, למה קרה שמרה, מה קרה שמרה. עזוב את זה. תסתכל מהרע הזה איך אני עושה טוב. נכון, לא בגללי קרה רע, אני לא אשם. אבל איך אני מוציא מהרע שלהם קצת לעשות להם טוב? אתה תעשה להם טוב, אומר השם, צופיה הליכות ביתה. ולחם אצלות לא תאכל. ואז קמו בניה ויאשרוה, בעלה ויעללה. רבות בנות עשו חיל, ואת עלית על כולנה. מי? מי שיודעת להסתכל בעין טובה על אחרים. מי שלא שופט אחרים. מי שלא דן אחרים. מי שלא כל היום יושב בשולחן שלו של שבת, ומנתח את כל העולם על השולחן. אומרת הגמרא, אוי למי ששולחנו הפך משולחן מאכל לשולחן ניתוחים. כשאדם נכנס לניתוח, איך אומרים? הוא שוכב על שולחן הניתוחים. הוא לא על שולחן, הוא על מיטה. הוא על איזה מקום של משטח שהוא שוכב בו. לא, אומרת הגמרא, שולחן הוא שולחן ניתוחים. למה? כי שולחן מנתחים עליו וגם אוכלים ממנו. תדאג שהשולחן שלך יהיה שולחן אוכל, לא שולחן ניתוחים. הנה הבן שלי פה הגדול. תשאל אותו אם פעם בחיים, אני אמרתי על איזה בן אדם מכוער. אם אני שומע שמישהו אומר מכוער על בן אדם, אני ישר סותם אותו. אין מכוער אצל השם, תזכרו את זה. אין מכוערים. ואני אומר לכם, מי שחושב שיש מכוערים הוא מכוער הכי גדול. שלא תטעו, לא כל אישה יפה היא אישה טובה. אבל כל אישה טובה היא אישה יפה. תזכרו את זה. לא כל אישה יפה היא אישה טובה. אבל אישה טובה היא אישה יפה. יש הרבה אנשים נחמדים בחוץ, אבל לא נחמדים בבית. יש הרבה אנשים מחייכים לכולם בחוץ, אבל לא מחייכים בבית. יש הרבה בחורות, הולכות בחוץ עושות טוב לכולם, לא לילדים שלה בבית. רואה ילד בוכה, מנגבת לו דמעות. אבל שאלה שלה בוכה, לא מעניין אותה. יש גבר מרחם על כולם בחוץ, לא על אשתו בבית. מה זה שווה שאתה טוב בחוץ ולא בפנים בבית? מה זה שווה שאת מראה לכולם איזה מתוקת ונחמדת, מלאך בבית, את מלאך חבלה, מה זה שווה? מה זה שווה שכולם מבסוטים ממך בבית, הילדים שלך בוכים ממך? מה זה שווה? מה זה שווה שאתה עוזר לכולם? איש של חסד. אבל הילד שלך לא זוכר מתי פעם אחרונה הוא קיבל ממך 200 שקל לקנות חולצה חדשה. מה זה שווה? מה זה שווה שאתה טוב לכולם אבל לא טוב בבית? אומרת התורה, עניי ביתך קודמים. קודם כל בית שלך. אחר כך העיר שלך, אחר כך המדינה שלך. אחר כך כל העולם. קודם כל הבית שלך. איזה עולם נהיינו? כולם רוצים להיות יפים בחוץ. להיות נחמדים בחוץ. מה יגידו עליי בחוץ? שכולם יחמיאו לי בחוץ.
אומר עם רבותינו, המחמה הכי גדולה שמחמיאים לך אנשים, מאיפה? מתוך הבית. שהם יודעים להגיד, יש לי את האבא הכי טוב, את האמא הכי טובה. אני המחמה הכי גדולה שקיבלתי מהילדים שלי כל הזמן. אצלי שני הילדים מצלמים אותי, גם ליאור וגם ליד. והמחמה הכי גדולה שאני מקבל מהם בדרך חזרה, אבא, אני מעריץ אותך, אני מטורף על השיעורים שלך, אני לא שומע אף אחד רק אותך, אני אומר לו, למה? הוא אומר, לא יודע מה הם מדברים, מי הם מדברים, מה הם עושים באמת. אותך אני מכיר מהבית, אבא. מה שאתה מדבר בשיעורים, זה מה שאתה באמת בחיים, אבא. בגלל זה אני אוהב אותך, אני מעריץ אותך, אני אוהב לשמוע אותך. אני מצלם אותך ואני נהנה. נכון, חיים שלי? אמרת לו לפני שיזרום, אני אתן לו עוד 100. חיים של אבא. מה זה שווה מרטוש? היא לכולם חייכת, חמודה, מוצ'י פוצ'י, פוצ'י מוצ'י. באה הביתה, המלאך הזאת מלאך הבלה. זה שווה. מה זה שווה? מה זה שווה? מה זה שווה? בא לי פה מישהי, אמרה לי, כולם אוהבים אותי. כולם, כולם. כולם אומרים שאין כמוני. כולם, כולם. אמרתי לה, צדיקה, תני לי טלפון של בעליך ושל הילדים. אמרה לי, למה קשור בעלי וילדים? אמרתי לה, כולם זה לא מעניין. אצלנו אומרים, צ'וז'אי הסימיה, תיומני לזה, מה אנשים, מה קורה בזה? אתה רוצה את האמת? תשאל את הילדים ואת הבעל. איך היא? נחמדה וטובה או שמפלצת? איזה בחור אני רבנו? איזה בחור אני רבנו באמא? איזה בחור אני? אני גבר שבגברים אני רבנו. אני בחור, בחור טוב רבנו. דון קורליאון. מה אומר לך, אני רבנו אצלי? קרה לך, זה בורזקון. אני נאמבר וואן. שאל את מי שאתה רוצה בחוץ, תגידו לך. אין אחד שלא עזרתי לו, רבנו. תן לי את הטלפון שיש לך בן? כן, בן כמה הוא? 20, תביא את הטלפון שלו. מה הקשר הבן שלי עכשיו? מה, עזוב את המשפחה. לא, אין דבר כזה. אני אבדוק מי אתה לפי המשפחה שלך, מה זה זה. מי מעיד לי מי אתה? בחוץ, בחוץ זה דקה אתה איתם. בוא נראה איך אתה במקום שאתה גר בו 24/7. הם יעידו מי אתה. לכן לפני שבן אדם הולך לטפח את הבחוץ, תטפח את הבפנים. היום ילדות בנות 17, מסתכלות על המראה, בן פורת יוסף זה לא שפתיים. זה מדרך של חנייה, של נכים, השתבר שם הולד. כל שפה, שפה, אבן שפה, בן פורת יוסף, אדום, אדום, אדום לבן, בן פורת יוסף. זה כבר לא שפתיים, זה חניית נכים. עומדת לך בת 17, מה זה, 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 אבל היא מתחילה לדבר, איזה לשון יש לה, אמנואל, איזה לשון. אללה יסתה, היא מלא, היא מלא ואבאלה. אני מכיר כאלה השפתיים שלהם, לא כאלה אבות ולא זה, אבל היא בקושי מדברת ושהיא מדברת, תורת חסד על לשונה. אמרתי את זה באור יהודה, שני בחורים, זה בתל אביב. בחור ובחורה נפגשים, הכי יפים, אדם. הוא הכי יפה קרסבצ'יק והיא קרסביצה, הכי יפים, נפגשים. אבל בפנים מכוער, אחרי 5 דקות מה יקרה? פצצות. נכון, זה כמו שבא לבחור, אומר לי, הרב, איזה אישה, יש לי הרב, אתה תראה את אשתי, פצצה. איזה אישה, הבאתי פצצה. אמרתי לו, זה לפני הרבה פצצות שתקבל. בן פורת יוסף. היא יפה, הוא יפה, אבל בפנים מכוער, אחרי 5 דקות פיצוצים. אבל בוא נפגיש שני אנשים לא יפים. היא לא הכי יפה, הוא לא הכי יפה. אבל בפנים יפה, 120 שנה יהיה להם יפה. מפה אתה למד. לא כל מה שיפה טוב, אבל מה שטוב הוא יפה. לכן מי שרוצה להיות יפה למטה ויפה למעלה, ישים על הפה שלו תמיד תורת חסד, הלשונה. אני 100 יום אחרי השיעור פה, לא מדברת רע, לא מאחלת רע, לא מדברת רע, לא מקללת, לא מדבר, לא כלום, אבל מה כן? כשאני שומעת שיש רע, אני מחפשת איך לעשות טוב. איך לעשות טוב. זה המטרה של כל יהודי בעולם הזה. וטוב מתחיל מהבית. טוב מתחיל מהקרובים שלך, אח שלי יקר. מהבית, מהקרובים.
טוב מתחיל מאלה שאיתך. לא לעשות טוב בחוץ, בבית בוכים ממך. זה לא שווה כלום. זה לא שווה שום דבר. טוב מתחיל מהבית. טוב מתחיל על השולחן שיושבים הילדים. מדברים, משחקים, צוחקים, אוכלים, אבל לא אוכלים אנשים. אם הילדים שלך בגיל קטן כבר מתחילים לאכול אנשים, מחר יאכלו אותם אנשים אחרים. אם מתחילים לנתח אחרים, לעשות ניתוח, כל אחד מי הוא, מה הוא, מחר תזכור, ינתחו גם את הילדים שלך, ינתחו את הנכדים שלך, כי אתה כל היום מנתח אחרים. תפסיק, אתה לא שופט. אתה לא דיין. אתה בן אדם פשוט בעולם, ואם טוב לך, זה חסדי שמיים. זה מתנה מהאל. זה לא כי אתה טוב. זה כי השם עשה איתך טוב. תגיד תודה, תסתום את הפה שלך. אל תחשוב שאתה טוב ממישהו אחר, כי יש לך ואין לו. תזכור את זה. ברוך השם שיש לך. ברוך השם שאתה מצליח. זכור, מתנת שמיים. מתנת שמיים. לכן, קהל קדוש, נתניה, מה שחשוב לי בשיעור הזה, אנחנו הולכים לקראת יום הדין. אנחנו בעזרת השם, עוד ימים ספורים, הימים עוברים מהר. אנחנו היום אותו אי באלול, נכון? נשאר לנו 25 יום. הולכים להיכתב בספר. אומר השם, אתה תכתוב את עצמך, לא אני אכתוב אותך, אתה תכתוב. כל הנשים שנמצאות כאן מאחורה, לא הקדוש ברוך הוא יכתוב לך. זה אומר רבי נחמן הקדוש, אומר, אתה תכתוב לעצמך את השנה הבאה. איך? לפי איך שתעשה לאחרים טוב. לפי איך שתדבר טוב על אחרים. השם שומריך. השם צילך על יד ימיניך. לא הבנתי. מי מזיז את מי? הצל את היד או את היד את הצל? מי מזיז את מי? היד שלי את הצל או הצל שלי את היד? היד הצל? הנה היד שלי. הצל זז אחרי היד או היד זזה אחרי הצל? תראו, יש שני אנשים ששרים את השיר הזה. אחד קוראים לו דוד המלך ואחד קוראים לו יהודה פוליקר. יהודה פוליקר שר, הצל שני, הצל שלי ואני. דוד המלך אומר, השם שומרך, השם צילך על יד ימיניך. הקדוש ברוך הוא צל שלך. מה זה אומר? לאן שאתה תלך, הוא ילך. מה שאתה תעשה, הוא יעשה. מה שאתה תיתן, הוא יחזיר. מה שאתה תראה, הוא יראה. אומר השם, לא אני כותב אותך. אתה כותב לעצמך. על פי מה שאתה עושה לחברים שלך, לסביבה שלך, לקרובים שלך, לציבור כולו. אנחנו כותבים. לכן שאתה כותב, תכתוב דברים טובים. שאתה מקליד, תקליד דברים טובים. כולנו נופלים בזה. כולנו. השיעור הזה בשביל שנפסיק ליפול בזה ונרומם את עצמנו להיות טובים. שנכתב בספר של חיים. שנכתב בספר של אריכות ימים. ספר של טובה וברכה. ספר של נחת רוח. ספר של שפע רוחני וגשמי. קהל קדוש, הלוואי וניקח מהשיעור הזה את מה שלפחות למענו באתי לכאן. תתחילו לראות בטוב אחד את השני. תתחילו להסתכל ברחמים אחד על השני. יש לי חצוף אחד, אני לא רוצה להגיד את זה, לא רציתי להגיד את זה פה היום. רציתי להכין איזה שיעור שלם. אבל יש לי חצוף אחד, אמא. חצוף, כפוי טובה. איך אבא שלי אמר, כל הזמן אמר לי, אני לא מפחד מאף אחד, את ניקבוי אני בייס, נו, את ניבלגדר, אני, מכפויי טובה אני הכי מפחד. אבא שלי תמיד אמר, תפחד מכפויי טובה. תמיד תפחד מהם. אנשים שכל מה שאתה לא עושה להם, לא מספיק להם. כל מה שאתה תיתן להם, לא טוב להם.
כל מה שלא תעשה בשבילם לא טוב להם. וכמה שלא תילחם עליהם, תרוץ אחריהם, תעזור להם, תיפגש איתם, תייעץ להם. תיתן את הלב שלך. אף פעם אתה לא בסדר, אתה לא מספיק, אף פעם אתה לא טוב. איך אבא שאתה אומר תמיד, מבלגדרניתי, מכפויי טובה תברח. כפויי טובה זה מחלה, זה בסוף ידפוק לך אותך, תיזהר. תמיד. אצלנו האבו, הסבות, למדו חיים על הבשר שלהם. אני רוצה להגיד לכם משהו. הכפוי טובה הזה, יצאתי לא מזמן מאיזה מקום, והוא בא אמר לי משהו ש... לא רציתי לדבר על זה, אבל אני חייב להגיד לכם, זה יושב לי בלב שלי. אני אומר, מרת, באמת מרתו, שאתה יודע לאן הגענו? הגענו לשיא השפל. בחיים, אני לא חושב שהעולם היה כזה מסריח כמו היום. סליחה שאני אומר את זה. אני לא חושב שמתישהו היו אנשים כאלה מסריחים, כאלה רעים כמו היום. סליחה שאני אומר את זה. אבל להגיד משפט כזה, זה, אני חושב שצריך להגיע לתת רמה ומוסר כזה גדול, שפל. אתה יודע, פעם אמר, רשע אחד על רשע שני אמר, אני לא הולך להלוויה שלו. שאלו אותו למה? הוא אמר, כי הוא לא יבוא להלוויה שלי. מה יכול להיות? קושקוש. לא הבנת? נפטר הרשע הוא. אז אמרו לו, אתה בא להלוויה? אמר להם, לא. הוא אומר, למה? הוא לא יבוא לשלי. למה אני אלך לשלו? בדרך כלל זה נשים לוקח להם 4 דקות להאמין. אתה כפרה עליך, יש לך לב של אישה, אתה? כפרה עליך. אני יוצא מאיזה שיבה, דימתי, לא חשבתי שבחיים, מרת, לא חשבתי שבחיים שלי, יאן, תקשיב, יאן, לא חשבתי שבחיים דבר כזה יקרה לי, שאני אשמע באוזן שלי דבר כזה. יוצא משיבה סוכת אבלים, אני בא להיכנס לאוטו, אז בא אליי מישהו ואומר לי, ראיתי שבכית. אמרתי לו, מה, ברור שבכיתי, מה? יושב פה אבא, קבר בן, איך אני לא אבכה? מה, כואב לראות אבא גמור על הרצפה. לב יהודי לא אבכה? מה אמר לי? אמר לי, אתה יודע למה אני בא לפה? כדי לראות שיש אלוהים. אמרתי לו, מה? הוא אומר, במקרה ש... דיברת יפה, אומר. אבל אני באתי לפה היום, אני גר פה, לא, אני גר ברחוב, בשכונה. באתי לפה היום לראות שיש אלוהים. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אתה יודע כמה האבא הזה עשה רע לאנשים? אתה יודע כמה ילדים בוכים בגללו? באתי לראות אותו בוכה היום, לראות יש אלוהים בשמיים. איזה רוע, גליה, איזה רוע. זה אומר השם, זה לא תורת חסד הלשונה. זה לא תורה, זה לא חסד. זה לשון רעה. ומלשון רע יוצא רק רע. גם אם האבא הזה עשה הרבה רע, תרחם עליו, הוא קבר ילד. אתמול ישבנו ב... האבא שישב בצד... תל אביב. ישב אבא מולי בשיעור, אומר לי, מה הרב, אני רוצה להבין מה, בללי? לא הבנתי. אמרתי לו, חס ושלום. אומר, אני קברתי בן. אמרתי לו, חס ושלום, הבאנו שיעור, אמרתי לו, חס ושלום, הבאתי שיעור מהספר. לא אמרתי כלום. חס ושלום, חשבונות שמיים, אני לא יודע, כפרה עליך, חס ושלום, אני... עם דמעות היה. וואלה, אני לא יודע מה, אני יכול להגיד לו, חס ושלום, לפגוע ככה? לא משנה מה מומי, בן אדם קבר ילד, תרחם. בן אדם עבר עכשיו משהו קשה, תרחם. בן אדם נכנס לבית סוהר, מה זה משנה? למה הוא נכנס? יש לו ילדים בלי אוכל, תרחם. אומר הקדוש ברוך הוא, למה? כדי שאני ארחם גם עליך. כן. ייכנס, יבוא. כן, כנס, כנס. אשתי, פתחי את הדלת. פתחה דלת, שלום, שלום, אפשר, אני רעב, אפשר כסף.
אומרת הגמרא, אמרה אשתו של רבי יוסי לאותו אני, לך לביתך, אמור לי איפה אתה גר, ואשלח לך מתנות ואוכל. אשלח לך, לך. כמה אתה צריך? חתיכת לחם ככה, משהו עם... אמרה איפה אתה גר? אמר לה ככה וככה. אמרה לו, לך, אני אשלח לך. אמר לה רבי יוסי, מי ייתן? כמו ששילחת את העני הזה בביתנו, ככה בנינו ישלחו אותם אנשים אחרים. אמרה לו, למה אתה מקלל אותי? אמר, אני לא מקלל אותך. אמר לו, עכשיו קיללת את הילדים שלי. אמר לו, לא קיללתי את הילדים שלך, את קיללת את הילדים של שנינו, את קיללת. היא אומרת, למה? אומרת, כי אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר. אולי מחר הילדים שלנו גם יצטרכו אוכל. את יודעת מה יהיה מחר? מחר שהם ידפקו בדלת ויהיו רעבים, יגידו להם, לכו נשלח לכם. אומרת הגמרא, נבעלה, רצה, הביאה להם מהר אוכל. אני בא אליך, אל תמתין איתו שנייה. כי אם תמתין איתו, ימתינו עם הילדים שלך. אם תסרב לו, יסרבו לילדים שלך. הבת של נקדימון בן גוריון. אומרת הגמרא, עמדה אצל הערבים, חיפשה אוכל בפח. מחפשת אוכל בפחים. נקדימון היה אחד משלושה עשירי ירושלים, אומרת הגמרא. שלושה עשירים היו שהאכילו את כל עם ישראל. 21 שנה במצור, קורונה, סגרים. 21 שנה, לא 500 שקל למשפחה פעם, באף פעם. 21 שנה, 5 ארוחות ביום, 7 ארוחות בשבת. 21 שנה, נקדימון, ציצית הכסת וכלבה סבוע. שלושתם האכילו את כל ישראל, 21 שנה. ויום אחד הבת של נקדימון חיפשה אוכל בפח. לא היה אוכל אצל היהודים. הלכה לחפש בגלילים, בצועה של הערבים, בכפר, אוכל מהפח. עבר על הסוס רבי יוח, עבר על הסוס קודש קודשים אחד. אמרה לו, רבי, רבי, מי קורא לי פה רבי אצל הערבים? עשתה לו ככה, פרנסני, תן לי אוכל. אמר לה, מי את? קוראת לי רבי, פרנסני, יהודיה, מי את? בת נקדימון בן גוריון אני. אני הבת של נקדימון בן גוריון. אמר לה, והכסף של אבא שלך איפה? אמר לו, מי כמוך יודע איפה הכסף של אבא שלי? חלק הכל, נתן הכל לצדקה. אומרת הגמרא, נתן לא מספיק, לכן היא הגיעה למצב הזה. אם נותנים אנשים 10 או משהו, נגיד נותנים מ-100 שקל 10, הוא נתן ממיליון שקל 10. לא נתן מספיק. אבל אומרת הגמרא, בגלל שהוא נתן, מיד הרים אותה ואמר לה, את שלי. מה הכוונה שלי? מהיום עד 120 אני מאכיל אותך וזן ומפרנס אותך. אני נותן לך הכל. למה? גם אבא שלך נתן. אומר שלמה המלך, שלח מלחמך על פני המים, כי יום אחד יבוא, אתה תמצא את זה. למה? בחיים הכל גלגל. כל גלגל. יום אחד אתה פה, יום אחד אתה פה. אבל מתי שהיית פה, דאגת לאלה שפה? אומר הקדוש ברוך הוא, יום אחד יהיה מצב, אולי תהיה פה. ואני אשלח לך את אלה שפה. כי אתה דאגת לאלה שהיו פה, שהיית פה. חיים זה גלגל. לכן, קהל קדוש, אל תתאכזרו לעצמכם בזה שתתאכזרו לאחרים. מה תעשו? תרחמו על כולם. תרחמו, רנצ'וק, תרחמו. תרחמו. המרחם, הוא ירחם. אומר השם, על מי שתרחם וכמה שתרחם, אני עליך ירחם. רק תרחם. ויכניס בליבו רחמים כל ימי חייו. שים בלב שלך רק לרחם. לא יצא לך רע מזה. תרחמו אחד על השני. תדברו טוב אחד על השני. תסמכו אחד את השני. תורת חסד תמיד שיהיה לשוננו מעתה ועד עולם אמן ואמן.
קל קדוש האדם, איך היה השיעור? התחזקנו קצת. כן, מרד שוק, איך היה? כן? דימה, אתה באת באיחור, אבל בסדר. איך היה השיעור? אמנואל צ'יק, הכל בסדר? השתבח שמולד. אבא שלך כבר סבא, עוד מצא ברבא יהיה בעזרת השם. השתבח שמולד. אריאל צ'וק, אני אוהב אותך אהבה גדולה. איזה כיף, איינשטיין פה, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. אוריאל האהוב שלי שבא מירושלים כמעט כל יום. הקדוש ברוך הוא יברך את כולכם בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. קהל קדוש, שלושה דברים. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לנתניה, או לכל מקום שהוא צופה בבית, לשיעור תורה בביתו, בבית כנסת, לכל נושא שהוא יבחר, או כמו היום, שאני בחרתי, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. שוב, 052 להזמנת שיעור 977-1033. נתניה, היה לי כיף איתכם. אני מודה למשפחה הקרובה שלי שהייתה פה, שהם בני ביתי. אני קורא להם משפחה כי זה לא משהו אחר, משפחה. לפני כובע, זקן, ז'קט והכל, זה המשפחה שלי. כיף שהייתם. גליה, תודה שהזמנת אותי. שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמת אדיק. שבעזרת השם, באמת אני גאה בך, שלקחת ככה דבר כזה על עצמך. היום זה ה-11 חודש שלו. בעזרת השם נחשוב מה עושים גם בשנה, אולי נעשה שיעור ברוסית. בעזרת השם נעשה, בעזרת השם נעשה ונצליח. אז בעזרת השם אני מאמין שאני, הלוואי אני אראה אתכם לפני, אבל אם לא, נתראה בחתונה של הבן שלי ברביעי לתשיעי בעזרת השם. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכור ישראל, ולפיכך בלם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.